אז ערב טוב לכולם, היום אנחנו בעצם הולכים לדבר בערך 45-50 דקות הקרובות על אפשרות עבורך, עבורך, בעצם לשתף איתנו פעולה, קבוצה של יזמים שנכון להיום מובילים כניסה של חברה אמריקאית לישראל. אנחנו נדבר, אני אספר לכם קצת טיפ טיפונת על עצמי, איך הגעתי לפרויקט הזה, אני ואשתי היום באמת בונים את זה פול טיים ונהנים מכל רגע. אז אני אספר בכמה מילים על עצמי, אני אסביר לכם באיזה תעשייה, מה אנחנו עושים, אחרי זה אני אדבר קצת על איך אתם יכולים לשתף איתנו פעולה ובעצם להרוויח מזה כסף, ורק בשביל באמת ככה להתחיל, כדי שתבינו איך הגעתי לזה, שמי יאיר טל, אני נשוי לאריאלה, שנמצאת בחודש חמישי ומרגש להיריון הרביעי שלה, עם הילדה הרביעית שלנו, אנחנו שלנו שלושה ילדים קטנים, ובעצם ב-11, או במקרה של אריאלה, 12 שנים האחרונות, בעצם התחיל השנה לפניי, בעצם עוסקים בשיווק רשתי, שיווק מפה לאוזן, עבדנו 5 שנים עם חברה אמריקאית, שם היה לנו באמת בית ספר נפלא, ואני חייב להגיד לכם איך הגענו ואיך מצאנו את עצמנו, כשאני הייתי מדריך חוגים לילדים באלקטרוניקה, עובד גם בהדרכה של אומנויות לחימה והגנה עצמית לנשים, אחרי טיול בדרום אמריקה, והיא בעצם סטודנטית לצילום. איך בעצם הגענו לזה? לא היינו יזמים, לא היינו בתחום של מחירות, שיווק, לא היה לנו מושג באינטרנט, והאינטרנט בטח שלא היה משהו היום. לא היו לנו עוקבים, לא היינו קוסמטיקאית, או מישהו שעוסק בספורט מסוים, או לא היה לנו איזשהו רקע לדבר, אז איך בעצם הגענו לזה? אנחנו, כל אחד עם הסיפור הנפרד שלו, אבל הסיפור הוא מאוד דומה. אנחנו הבנו באיזשהו שלב, שכשאנחנו עובדים בעסק של מישהו אחר, אז אנחנו תלויים בו, אוקיי? אנחנו תלויים בו, בלשון המעטה, אנחנו מוגבלים בכמות ההכנסה, מישהו אחר יגדיר לנו כמה אנחנו מרוויחים, ויש לזה הרבה מאוד חסרונות, ושוב, יש לזה גם יתרונות, יש לזה הרבה מאוד חסרונות שבמקרה שלנו מאוד מאוד הפריעו לנו בחיים, כשאני פוטרתי 4 ימים לפני שאני ממריא לפרויקט חיי, באמת, אני כבר ארוז, והגעתי לחופשה בישראל קצרה, באמת בשביל לסגור פינות בתור בחור צעיר, ופשוט פיתרו אותי 4 ימים לפני שהתחלתי את העבודה. ותקשיבו, משהו קרה לי, אוקיי, משהו קרה לי בנקודת הזמן הזאת, קלטתי שבגיל 25, צעיר, בריא, לא נשוי, בלי ילדים, בלי משכנתה, בלי אחריות, לא קרה כלום, לכאורה היום בדיעבד אני יכול להגיד לכם, חבר'ה בני 25, אם פיתרו אתכם קצת לפני שהתחלתם, לא קרה כלום, אוקיי? הכל פתוח. וכבר אז זאת הייתה סתירה מצלצלת בלתי רגילה עבורנו, ואני יכול להגיד לכם שעקב הסתירה הזאת, אתם יודעים, כשהתלמיד מוכן, המורה מגיע, ואנחנו מתחילים להיחשף כל אחד לחוד, ואחרי זה גם ביחד, לכל מיני מנטורים, אנשים שעשו את זה בגדול, עשו עסקים בגדול, עזרו למיליוני או עשרות מיליוני אנשים, מסביב לעולם, ייצרו את התוצאות שהם רוצים, ייצרו את התוצאות האלה גם אצל אחרים. בעצם אנחנו מתחילים, בזמנו יוטיוב רק היה ככה, בהתחלה אני מדבר איתכם 2009 כזה, ואנחנו מתחילים להיחשף להרבה מאוד מידע, והמידע הזה בעצם לוקח את המוח שלנו, ופשוט משנה את החשיבה שלנו לחלוטין, ואני רוצה לעבור איתכם בקצרה על כמה תובנות שנחתו עלינו, רק בשביל ליישר קו עם זה יהיה הערך היחידי עבורכם, ובאמת תלמדו משהו חדש, זה כבר יהיה מבחינתי הצלחה אדירה, וחשוב לי להגיד שמי שיזמין אתכם לשידור הזה, לשיחה הזאת אפשר להגיד, או למצגת הזאת, בעצם חשב שיש כאן פרויקט שיכול להתאים עבורכם, למענכם, שאתם יכולים לייצר בו עוד כלי רכב, להגיע למטרות שלכם, אוקיי, אם זה עוד כסף, לסדור את המשכנתה, אתם יודעים, יש היום מין מצב בשוק הזה של רעידת אדמה, אוקיי, רעידת אדמה כלכלית, אף אחד לא יודע מה הולך להיות כאן שנה הבאה, אנשים לא יודעים באמת אם העסק שלהם יהיה כאן, אם העבודה שלהם עדיין תחכה להם, וזה מין תקופה מאוד מעניינת. אז אנחנו נשתף אתכם עכשיו מצגת, נעבור על התוכן הקצר הזה, ואחרי זה אני אדבר קצת
ממש בכמה דקות, על איך זה בעצם יכול להשתלב אצלכם בעסק, בעבודה או בחיים, גם אם אין לכם עסק, אין לכם עבודה, או שיש לכם עבודה ואתם מאוד עסוקים, נראה לכם קצת איך אנחנו פועלים. אוקיי, אז קודם כל, אני יכול להגיד לכם שברגע שאני ואריאלה עשינו באמת גם את הבית ספר של החיים שלנו, נחשפנו לאינסוף מידע שעזר לנו מאוד להרוויח בעולם שלנו הרבה מאוד כסף. תזכרו, אנחנו באנו ממשכורות של 4,000 או 6,000 שקל בחודש במקרה הטוב, ובחמש שנים האלה בעצם הצלחנו להרוויח במצטבר כמעט ממש כמעט מיליון שקל, זאת אומרת מעל 900,000 שקל, ומה שהשתנה זה בעיקר מה שעשינו, אבל מה שעשינו, אתם יודעים למה הוא השתנה? הוא השתנה בגלל איך שחשבנו, מידע שהתחיל לשנות לנו פשוט את החשיבה. אז קודם כל בואו נדבר על מה המצב היום. היום יש מין מצב מוזר כזה, שאם היינו מספרים לכם מה יקרה השנה, בשנה שעברה אתם הייתם משפזים אותנו בגאה או משהו כזה, ובכל זאת, המצב היום, רגע, אני אפתח את זה גם פה, אז המצב היום הוא בעצם מין מצב כזה של חוסר ודאות מוחלט, כפי שציינתי, יש אינסוף, אני לא רוצה להגיד את המספר, כי המספר המפחיד הזה משתנה מיום ליום, ויש מאות אלפי אנשים בחלט, שאוטוטו חבר'ה, יש לנו רבעון, מרץ, אפריל, נגמר כל החלטים האלה, הולכים להיות מאות אלפי אנשים, אם לא מיליון פלוס, שמנסים לחזור לשוק העבודה, שהצטמצם פלאים. עכשיו חבר'ה, פתאום בעלי עסקים, בעלי חברות, גילו את הכוח של עבודה מהבית, יש כל מיני תוכנות שנולדו עקב המשבר הזה, שפשוט פותרות אותם מהצורך בעובדים, ואנחנו מסתכלים על מין תקופה שנדלן מאבד השווי שלו, נדלן מסחרי, מקצועות פשוט נעלמים, ואנחנו מבינים שיש פה שיקום שהולך להיות ארוך, ומה שהשיקום הארוך הזה אומר, זה אומר שהרבה מאוד אנשים הולכים לחפש פתרונות ליצירת עסק מהבית וריבוי מקורות הכנסה. אוקיי? ריבוי מקורות הכנסה. אני ממליץ לכל אחד ואחד מכם לשים לב שאין לו רק תזרים אחד של כסף של מישהו אחד שמשלם לו, כי זה לא יציבות כלכלית. אוקיי, על סמך החלטה או טעות של מישהו אחר, כפי שקרה לי, או כפי שקרה לאשתי אי שם ב, אני חושב, 2007, שזה היה הקש ששבר אולי את גב הגמל, אבל מישהו אחר קבע לנו. אוקיי, שמנו את כל הביצים בסל אחד, אפשר להגיד, ומישהו אחר קבע לנו, אז בואו נדבר על מה הדרכים שאנחנו יכולים להרוויח בהם כסף. בזריזות, כי את זה אני מקווה שכבר צפיתם או קראתם, או הקשבתם למידע הזה. רוברט קיוסקי, מי שכתב את אבא עשיר אבא עני, אחד הספרים הכלכליים החשובים בחיים שלי באופן אישי, כי זה שינה לי את החשיבה מלהחליף זמן בכסף, אוקיי, להרוויח שעת עבודה או על פי חודש ולקבל משכורת, לבין לבנות נכסים, ובעצם הנכס ממשיך לשלם לי גם אחרי שסיימתי לבנות אותו, בין אם זה עסק, בין אם זה נדלן, בין אם כל סוג של נכס, זה הקטע של נכס. אז בואו נדבר על הארבע דרכים שיש לנו בעצם להרוויח כסף. הראשון הוא להיות שכיר. שכיר זה מישהו שיש לו עבודה, משכורת, אפשר להגיד משרה, והוא מחליף זמן בכסף, כמי שאמרתי. עכשיו, הזמן שיש לנו בחיים לעבוד, חבר'ה, הוא מאוד מוגבל. אם תעשו חשבון, אם תעבדו 40 שעות בשבוע, מגיל 20 עד גיל 65, אתם תגלו שיש לכם 90,000 שעות לעבוד. אוקיי, 40 שעות עבודה בשבוע, זה 8 שעות עבודה ביום. 90,000 שעות. עכשיו, קחו את שעת העבודה שלכם, תכפילו אותה, נגיד ותתקדמו בעבודה, תכפילו אותה. אתם תגלו שזה עדיין לא מספיק בשביל לצבור הון, לחיות בביטחון כלכלי ובמשכורת, נכון להיום, קשה מאוד. אם אתם סמנכ"ל כספים בחברה עם 1,200 עובדים, יכול להיות שהמשכורת שלכם היא נהדרת לחסוך ולהשקיע ולצבור הון. אבל אם אלביט לא התקשרה אליכם השבוע, כמו שהם לא התקשרו אליי, אז יותר חכם לבנות נכס מלהחליף את הזמן שלנו בכסף. הדבר השני שאפשר לעשות, ותשימו לב, זה החצי השמאלי. אוקיי, החצי השמאלי הוא עדיין מחליף זמן בכסף, והחלק התחתון שלו הוא small business. בעצם עסק קטן, עסק עצמאי,
הוא מחליף עדיין זמן בכסף, אבל הוא הבוס, הוא השכיר של עצמו, הוא קובע ברמה מסוימת, והדרך שלו למנף זה על ידי עובדים. הוא קונה את הזמן שלהם ב-200 שקל ליום, ומרוויח על זה 600 שקל, משאיר אצלו 400, ובעצם ככה בעל עסק ממנף עובדים, הוא משלם להם משכורות. עכשיו, אם אתה בעל עסק קטן, אתה יכול להתחבר למה שאני אומר, או את יכולה להתחבר למה שאני אומר, עובד אחד זה כאב ראש אחד, שני עובדים זה שני כאבי ראש, שלושה עובדים זה כבר מיגרנה ואתה מנהל גנון, וזה הרבה מאוד עבודה בלהיות עצמאי. החלק הימני של הארבע רבעים האלה, זה בעצם האנשים שכן מייצרים מינוף, והראשון ממנף זמן, השני ממנף כסף. בעל עסק או יזם ממנף זמן, איך הוא ממנף זמן? יש לו חברה של 500 עובדים. עכשיו אם תעשו חשבון, 8 שעות עבודה ביום שעובד יעבוד אצלו, כפול 500 שעות עבודה ביום, באופן טיפוסי, בעלים של חברה עם מעל 500, וחבר'ה זה רוברט קיוסקי אומר, לא אני מגדיר את המספרים, זה הוא כתב בספר, 500 עובדים פלוס, הבעלים יש מנכ"ל, העסק הזה הוא נכס מניב, ותבדקו את זה, אם יש עסק שיש לו חברה עם מעל 500 עובדים, לרוב יש המנכ"ל מקצועי שהוא שכיר, הוא לא הבעלים של החברה. אוקיי? והוא ממנף זמן. יש לך סיסטם, אנשים עובדים עבורך, והחיים טוטים. החלק התחתון הימני, הרבע הימני, הוא בעצם אינבסטור, משקיע. מי שממנף כסף, הוא לוקח מיליון דולר, ומשקיע את המיליון דולר האלה בכל מיני דברים, שבקצה של השנה, בסוף השנה, יש שם מיליון 100,000, או איזושהי ריבית או אחוזים על הכסף שלו, על השקעה בעסקים, בשוק ההון, בנדלן, במשהו שהוא יכול להשקיע בו כסף, אוקיי? להזכירכם, אני התחלתי בגיל 25, אני התחלתי את העסק שלי עם מינוס בבנק, עם, אני חושב 3,000, זה היה ב-2009, אני לא זוכר את המספר המדויק, אבל באזור ה- 3,000, 4,000, 5,000 שקל, משהו כזה זה עלה לי, עכשיו 4,000 שקל, אוקיי? עכשיו, משקיע, זה הרעיון, הרעיון זה כמה שאני יכול לחסוך שישאר לי בסוף החודש או בסוף השנה, את הכסף הזה לקחת ולהשקיע, אבל בלי שום קשר אני רוצה שההכנסה שלי תעבור להיות מנכסים. אוקיי, עכשיו בואו נעבור רק בשביל לתת לכם איזושהי תמונה על המקצועות במשק, כמה זמן לוקח לעבור הכשרה בעצם להיות מקצוען בתחום, ומה השכר הממוצע. עכשיו אם אני אראה לכם, הייתי מראה לכם את הטבלה, אנחנו הולכים להכניס את זה, תרשמי לך, איך עלו המשכורות ב-30 שנה האחרונות, לעומת איך עלה יוקר המחיה, כמה עלה החלב, כמה עלה לחם, כמה עלה דלק, כמה עלה שכירות, כמה עלה ארנונה, וכמה משפחה ממוצעת הייתה משלמת בחודש על ההוצאות שלה, לעומת היום. אתם פשוט תזדעזעו אם תסתכלו את הנתון הזה, אני ראיתי את הגרף הזה, אני יכול להגיד לכם שגם באמריקה, נגיד, בארצות הברית, זה השתנה, בישראל זה השתנה באופן מחריד, וכאן אתם יכולים לראות כמה זמן ייקח לכם להגיע לכמה הכנסה, ואיזה רמת אחריות, כמה שעות אתם עובדים וכולי, וכל אחד מהמקצועות האלה, שזה בעצם חודשי, חוץ ממאמן או קואוץ' שהוא שעתי מרוויח. בסדר? ואז תלוי בשיווק שלו. ובואו נתקדם הלאה. כשבעצם אלו הם המשכורות, המשכורות זה השכירים, זה לא מי שהלך ופתח חברת טיסה או פתח קליניקה לרפואת שיניים, זה מי שעובד שכיר בתחום הזה. עכשיו, סתם בשביל לתת לכם קצת מספרים, אנחנו לא נמצאים בתחום שהוא קטן, אנחנו נמצאים בתחום שנקרא שיווק רשתי, שיווק ישיר, אני יכול להגיד לכם שזה תחום שחצה את 200 מיליארד דולר מחירות בשנה, זה תחום ענק, אם תיקחו את כל הסרטים בעולם, סליחה, כל הסרטים בעולם, כל המוזיקה בעולם, כל ג'נרל מוטורס, שזו החברה הכי גדולה בעולם, וכל מקדונלדס ביחד, שמאכילים ביחד אחוז אחד מאוכלוסיית העולם, לא מגיעים לנפחים שהתעשייה שלנו עושה, והיא באמת הכפילה את עצמה. בעשר שנים, ממש בזכות רשתות חברתיות, קניות אונליין, אוברנייט שיפינג,
דרופ שיפינג, כל מה שקורה היום, פשוט שינה את איך שאנשים רוכשים את המוצרים ואת השירותים שלהם. אני רוצה לשים לכם סרטון קצר על שיווק רשתי, קצת על, אתם יודעים, במקום להתייעץ עם הדוד, או עם בעל המקולת, או עם חבר שאולי הוא שכיר, בואו נראה קצת ממה אנשי העסקים הגדולים בעולם, והמוערכים בעולם, ולמעשה רובם גם סופרים כלכליים, מה הם אומרים על, על התחום. לפעמים לוקח לזה איזה שנייה של דיליי, פחות הדיליי הוא לא אצלי, הוא אצל המערכת, ואני יכול לתת שלום. אבל אתם יודעים, יש פתגם סיני עתיק, שאומר שאם אין לך מה להגיד, אז תגיד פתגם סיני עתיק. ואם זה לא זורם, אנחנו מדלגים על הסיני. זה לא זורם. אוקיי, אנחנו מתקדמים. נחזור לשיתוף. עכשיו, מה זה בעצם שיווק רשתי? שיווק רשתי זה צורת שיווק שכל חברה דרך אגב מייצרת איזשהו מוצר או שירות. אוקיי? כל חברה בכל תחום יש לה מוצר או שירות שהיא מוכרת למישהו שחושב שהמוצר או השירות הזה ישפר לו את החיים. ינקה לו את הקרקפת, יעשה לו ריח טוב בבגדים. או מה שלא יהיה, וואה, זה דילי, דילי ענוג קיבלנו של הסרטון, אבל אני אסיים את הפואנטה ואנחנו נראה את הסרטון. אז בעצם, רוב החברות יש להם יבואן, סיטונאי, כימונאי, תחזרו לוידאו, קפץ לי השיתוף, תחזרו למצלמה. אז בעצם יש לנו יבואן, סיטונאי, כימונאי, שטח מדף, פרסום, רדיו, ערוץ 22, דוגמניות וקמפיין פרסומי, שחצי מכסף של חברה הולך על פרסום ושיווק המוצר. להביא לתודעת הצרכן שהמוצר שם, והמוצר הכי טוב הוא הכי יפה, עם הריח הכי טוב, והתועלות שלו. אוקיי? בשיווק רשתי, במקום לקחת את הפרסומות, שטח מדף, חנויות, להכניס את המוצר עם מסעיות למחסנים שמחולקים וכולי, החברה מוכרת ישירות לצרכן, הצרכן מזמין את המוצר ישירות אליו הביתה, משלם לחברה ישירות, ואין את כל הגוזרי קופונים של יבואן סיטונאי, כימונאי, שטח מדף, פרסום ערוץ 22 ברפאלי וכו'. לאן כן הולך הכסף? הכסף הולך למי שבעצם מביא לתודעת הצרכן שהמוצרים קיימים, ותכף אנחנו נדבר על איך אנחנו עושים את זה, אבל חשוב שתבינו שאנחנו פשוט לוקחים נתח, מלעזור לחברה להביא את הלקוחות שלה, אוקיי? להביא את לתודעת הציבור שהחברה נמצאת. עכשיו בואו נראה את הסרטון. These network marketing companies aren't $50 million companies, they're billions and billions of dollars. They lead the stock market, they're major companies. Network marketing is the only industry that doesn't say your past determines your future. It looks at your past and says, okay, now what can we train you to do so you can have a great future? Every other employer out there wants to exploit you for what you already know, not teach you something new. But we're going to get it. You know, and you're going to school to work for a paycheck, but if you want to be rich, be an entrepreneur, and network marketing gives you the spirit to be an entrepreneur. Network marketing has a potential to save the United States and the world because it's going to teach people not to be employees, but to be entrepreneurs. 85% of all buying decisions in our society are made as a result of word of mouth or reputation. We're recommending things to each other all the time. You know, who's your dentist? Who's your doctor? Who's your lawyer? What detergent, you know, are you using? What legal system are you using? What product are you using? We're talking to each other about the things that we love anyway. As a matter of fact, network marketing can educate consumers probably better than any other form of marketing. It certainly can do better than advertising because advertising usually has a certain hype to it and you can only get limited information. So, you know,
network marketing trumps advertising. According to the Direct Selling Association, if you add up all the network marketing companies around the world, they combine to do over $178 billion a year in retail sales. To give you an idea of how big that really is, the NFL, the National Football League, does approximately $9 billion a year. The music industry does a little more than $16 billion a year, and the movie industry does about $80 billion a year. Using a conservative average, network marketing companies pay their distributors about 40% of that $178 billion in the form of commissions, which adds up to more than $71 billion a year. That's almost $6 billion a month. It's almost $200 million in commissions every single day. So it's certainly working, and people are making serious money in network marketing. MLM has probably made more millionaires of more people in more countries, and I've spoken to them in 67 countries, than any other single form of business, starting from nothing. The naysayers, the people who say that it doesn't work, are usually the ones who just don't know how to make it work for themselves. And so they're giving you an opinion, and I tell people, don't confuse people's opinions with expertise, because opinions are free. And don't confuse sincerity with the truth, because people can be sincerely wrong. The industry has changed and it's grown up. It's totally transformed. So I'm a tremendous believer in network marketing, and I'm a great believer in entrepreneurs. I think all the future jobs in the next 20 or 30 years will be created by network marketing entrepreneurs and other entrepreneurs around the world, starting off from scratch or starting off very small and making a real difference in the world. אוקיי, אז מי שראיתם בעצם זה אלה טובי העסקים והמדריכים והסופרים בעולם, מרואיינים על ידי אריק וורי, שהוא מדריך שיווק רשתי, גנרי, ועכשיו היינו שבוע, לפני שבועיים האמת, היינו אירוע על זום, מעל 40 אלף אנשים מסביב לעולם, 3 ימים, ממש סמינר מלא עם טובי העוסקים במלאכה בעולם. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. עכשיו, זה מבחינת התחום. בואו נדבר קצת על החברה, כי אתם יודעים, לי ולאשתי יש סיפור מאוד מעניין. אנחנו בחרנו את אריקס מתוך הרבה מאוד חברות, כשאריקס לא רצתה ולא תכננה להגיע לישראל, ופשוט הכרחנו אותם על ידי כך שהבאנו ביקוש אדיר, בלתי רגיל. לקח לנו שנתיים וחצי להכניס את החברה הזאת לישראל. זה קרה בנובמבר 2018, שבאופן רשמי פתחה את שעריה בישראל, ואנחנו בונים את הצוות מאז. עכשיו, אני רוצה לעבור איתכם קצת על תהליך החשיבה והבדיקה, כי אנחנו בדקנו בצורה שאתם אולי אפילו לא יכולים ולא יודעים לבדוק, כי באמת היינו בתחום, הכרנו חברות, הכרנו את האנשים המצליחים, הכרנו שיטות עבודה, הכרנו מוצרים, באמת ידענו מה אנחנו מחפשים. וכשהתחלנו לבדוק את אריקס, הבנו שאנחנו לא באמת יודעים מה אנחנו מחפשים, כי פשוט הם לא היו יותר טובים, הם היו אחרים לחלוטין, ובואו באמת בזריזות נעבור על מה מצאנו. והדבר הראשון שבעצם בדקנו היה מי הקים את החברה, למה, איך, מה ההיסטוריה שלהם, מה האנשים האלה עשו, וזיהינו כאן צוות של אנשים שהרים חברה מאפס למיליארד דולר מחירות, חברה לא בבעלותם, אלא הם עבדו שכירים כצוות ההנהלה, חברה שנקראת יוסנה, חברה בורסאית, יציבה עד היום, מוכרת מעל 60 שווקים, וכשהבעלים הגיע שם למיליארד דולר מחירות, הוא התחיל לעשות כל מיני דברים שהם פשוט לא הסכימו איתו, הוא התחיל להתפשר כי כל סנט שהוא הצליח לחסוך במיליארד דולר מחירות בשנה, הפך להיות מיליוני דולרים רווח בקצה, והם יצאו ופתחו את אריקס כשהקונספט זה לא להתפשר על איכות ולתת לאנשים את ההזדמנות לבנות עסק אמיתי עצמאי משלהם, לא בסיסמה. כי מתברר, ואנחנו אפילו לא ידענו את זה, שבכל החוזים עם החברות מהסוג הזה שאנחנו עושים זכיינות ישירה, הכל ההחלטות הם שלהם, הם יכולים לסגור לי את העסק, לקחת לי את העסק, יכולים ממש לפטר אותי. אוקיי? ובאריקס הכל עובד אחרת, החוזה אחר, תוכנית התגמול, הכל היה פשוט מהפכני ברמות שבחרנו להביא אותם, ודילגנו על כל מיני חברות שהציעו את עצמם מ-day one, והיום אנחנו מאוד מוכרים על זה שעשינו
לא לקחנו את הקיצורי דרך, אלא באמת הלכנו על החברה האיכותית הזאת, עובדתית כשהתחלנו, הם היו ב-157 מיליון דולר מחירות בשנה הרביעית שלהם, והיום בשנה, למעשה, שנה שעברה הם כבר מכרו 230 מיליון דולר, השנה הם יחצו את ה-550 מיליון דולר מחירות, אנחנו עכשיו סוף שנה נדע בדיוק כמה, אבל זה בין 550 ל-600 פלוס מיליון דולר מחירות בשנה, כנראה שיש פה חבר'ה שיודעים מה הם עושים. במרכז התמונה אתם רואים את דוקטור פרד קופר, שהרבה מאוד מה... אפשר להגיד מהמהפכנות הגיע מהמוח הגאוני שלו, הוא גאון, הוא פרופסור לסטטיסטיקה ומתמטיקה, הוא לא גאון בסיסמה, הוא גאון מנת משכל, ובאמת הוא איש עסקים מבריק, עשה הרבה מאוד דברים וקיבל אין סוף פרסים, הוא נחשב לסטיב ג'ובס החדש של ארצות הברית, הוא מקבל את יזם השנה ומנכ"ל השנה, שנה אחר שנה כבר 3 שנים רצוף, אנחנו מאוד גאים בו, ושוב, למה אני מספר לכם את זה? כי אנחנו הולכים ופותחים זכיינות עם רשת, אוקיי? תחשבו רגע, זכיינות בגדים או זכיינות המבורגרים שאתם מכירים, או בית קפה שהיא רשת, אוקיי? אם הרשת הזאת פושטת רגל, אז הלך לי המותג, נכון? הלך לי הסיסטם, הלך לי הספק. אותו דבר בזכיינות ישירה, רק שבזכיינות ישירה מה שאנחנו עושים, אין לנו חנות, אין לנו את המקום עם הסחירות והארנונה, אין לנו מזכורות לעובדים, אין לנו... הלקוחות שלנו מזמינים את זה באינטרנט, מקבלים את זה ישירות הביתה, אין את כל הלוגיסטיקה, כל ההוצאות. הרבה מאוד דברים מעסק עצמאי בצורה של זכיינות, הוצאנו, שזה כל ההשקעה הראשונית והחבילות של כסף שזה עולה להריץ את זה, במיוחד עם כל הסגרים האלה, שנכון להיום לפתוח זכיינות, אתה צריך אומץ מאוד רציני, ואני יכול להגיד לכם שמבחינתנו, העובדה שהם יודעים לעבוד, ועכשיו אני אראה לכם מה הם הצליחו באמת לבנות, זה ביטחון עבורנו לדעת שאנחנו נמצאים במקום שבעוד 5 או 50 שנים, המקור הכנסה הזה ממשיך לעבוד, ממשיך להתפתח, ממשיך לצמוח, ממשיך לפתוח שווקים נוספים, ואלה המוחות העיקריים שעסקו במלאכה בהתחלה, היום האמת היא כבר חברה מאוד גדולה, השקנו אותה בבורסה, השיקו אותה בבורסה ביולי השנה, ממש לפני כמה חודשים, כך שאתם באמת נמצאים בתזמון מאוד מאוד מיוחד, עם הזדמנות עבורכם ועבור המשפחה שלכם, שתדרוש מכם עבודה, תדרוש מכם השקעה, תדרוש מכם כנראה ללמוד כמה דברים חדשים, זה עסק מאוד מאוד פשוט, אבל הוא לא תמיד קל. יחד עם זאת, אתם נמצאים בתחום שנמצא בצמיחה, נמצא בעלייה, ו... כרגע אפשר לעשות בו באמת שינוי בחיים של הרבה מאוד אנשים, וכתוצאה מכך גם להרוויח הרבה. בעצם כשאנחנו מספקים ערך ומנצלים מגמות צרכנות, אוקיי? רגע, אני אחזור על המשפט הזה בשפה עממית, אפשר להרוויח הרבה כסף. זה אומר שאנחנו ב-RX נמצאים בתחומים שיש 100 או 200 מיליון אנשים כל יום נכנסים לגוגל, לחפש ולשאול את גוגל איך הם פותרים את הבעיה הזאת. אם זה להוציא, להוריד תרופות, ירידה במשקל, אור הפנים, טיסות, מלונות, השכרות רכב, תחום שכרגע נמצא על הברכיים שלו, אבל הוא עדיין עובד והוא עדיין אחד התחומים הגדולים בעולם, אני מאמין שבעזרת השם שנה הבאה כבר הקק הזה ייפתח, כי אני מת לעוף מהארץ, לא בגלל הביזנס, אבל אתם יודעים, זה המולטי, העובדה שאני יכול לבנות בהרבה מאוד תחומים, ושכל התחומים האלה הם תחומים עם ביקוש, זה מאוד מאוד חשוב לי, כבעל משפחה, כמישהו שדרך אגב מתפרנס אך ורק מזה, אני ואריאלה, אנחנו מרוויחים כמה אלפי דולרים בשבוע בעסק הזה, עדיין זה חשוב מאוד שהדבר הזה יהיה יציב, אנחנו נדע שיש לזה ביקוש רב, ולא לפי איזה תקופה או לפי איזה תחום מסוים. אז מהי בעצם האסטרטגיית מותגים? זה אומר שהקונספט פה זה כמו קניון אינטרנטי, יש לנו הרבה מאוד מותגים, אנחנו מספקים ללקוחות שלנו פתרונות בכל מיני תחומים של בריאות, לייפסטייל, להיראות טוב, להרגיש טוב, להוציא כימיקלים מהבית, בין אם זה בתחום תחומים כמו יעלומים, כמו משקאות אנרגיה, תוספי תזונה, ירידה במשקל, גמילה מסוכרים ופחמימות, הרבה מאוד תחומים שאנשים אוהבים. אוקיי? ואיך אנחנו עושים את זה?
תכף ניכנס לאיך, בואו נראה לכם את המותגים עצמם. אוקיי, אז מה שאתם רואים כאן בעצם, אחד-אחד נעבור על המותגים בזריזות, RX Travel זה אתר תיירות שנותן לנו טיסות, מלונות, השכרות רכב, קרוזים, כל מה שקשור לתיירות, ובעצם נותן לנו את אותו חדר באותו מלון, אין פה מוצר שהוא ייחודי, זה אותו חדר באותו הילטון, באותו תקופה, עם אותו חלון, אוקיי, עם אותו נוף. מה שהוא נותן זה 20-80% הנחה מהמקום הכי זול שתמצאו באינטרנט. למה? כי RX לא מוציאה את הכסף על פרסום שהאתרים האלה מוציאים. סתם לסבר לכם את האוזן, בוקינג לבד מוציא מעל מיליארד דולר בשנה בפרסום רק בגוגל. אתר אחד שמפרסם רק באתר אחד, זה אמנם לא אתרים קטנים, אני חייב להודות, אבל זה 1.2 מיליארד דולר הם משלמים על פרסום. כמה RX מוציאה על פרסום בגוגל? אפס. אוקיי, אנחנו עושים את הפרסום, ותכף נתקדם. Nutrify זה כל מה שקשור לתוספי תזונה, רפואה תזונתית, יש פה פתרונות לספורטאים, חיזוק מערכת חיסונית, מזונות על, שמן דגים שיש בו אומגה 3, וכל מה שקשור בעצם לחיזוק הגוף ותזונה נכונה. פיוריטי זה מותג של סינון ותיאור, יש בפנים בקבוק מים לסינון מים שמתאר את המים מכל מקור מים, אני יכול לפתוח את המכסה, במכסה יש קשית שמחוברת לפילטר, והפילטר הזה בעצם יהפוך, תכניסו פנימה מי נחל, נער, ביצה, מי שופכין, ביוב, בוץ, תכניסו פנימה קוקה קולה, וזה יוצא מים, תיאורים, ראויים לשתייה מכל מקור מים, מוצר עם פטנט והכי טוב בתחום של סינון מים נייד, ומכשיר לסינון אוויר. סלנדר אי, זה מותג של בקרת משקל, זה בעצם גמילה מסוכרים ופחממות, שורף שומן בטני מדי וואן, תוצאות בלתי רגילות, זה דיאטה שלא עושים בספורט, או לא משנים ולא מגבירים את כמויות הספורט, אלא אם כן אתם רגילים כבר לעשות איזשהו ספורט באופן קבוע, אתם יכולים להמשיך. והקטע בדיאטה הזאת, כי זה לא דיאטה באמת, זה פשוט מעביר אתכם לתזונה בריאה, זה שזה מעלים את החשקים לפחממות, לסוכרים, למאפים, כאילו כל המאבק המנטלי יוצא מהמשוואה, וזה ממש תהליך כיפי לפי מה שאנחנו רואים. אני באופן השתרדתי הרבה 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 לפני את המשקל שלי, אבל אשתי ירדה 20% מהמשקל גוף שלה עם סלנדר אייז לפני 5 שנים, עברו כבר 2 לידות, עכשיו היא עוד פעם בהיריון, והיא בהיריון במשקל שהיא אחרי הירידת משקל. בחודש 5 היא 2 קילו מהיעד הסופי שלה לבקרת משקל, היא יותר רזה מאי פעם, עם פטן מותקה. פריים זה שמנים, אתרים, כל מה שקשור לחומרים פעילים מן הצומח, שממש אקטיביים אצלנו בגוף כתרופות, יש לנו ממש חוברת עם יישומים רפואיים, החל מפטרת ציפורניים, כאבים, מפרקים, כאבי שרירים, כאבי גב, חרדות, בעיות שינה, כל מיני בעיות באמת פיזיות, שהשמנים האתרים פשוט מדהימים בלפתור את הבעיות האלה, יש לנו פטנט על המחלקה שזה שמנים אתרים. זה היגיינה אישית אורגנית, כל מה שקשור ללנקות את הגוף, רק פי כל הכימיקלים המקציפים והחומרי המשמרים שיש לנו בתוך כל הפרפומריה והקוסמטיקה שיש לכם, אוקיי? חומרים כמו SLS, כל מה שמקציף, משחות שיניים, שמפוים, סבונים, מרקחים, הכל, כל מה שעושה קצף, עושים את זה עם חומר שהוא מאוד מסרטן. לא מגלים לנו את זה, אבל אם תכתבו את זה בגוגל, סודיום לאוריל סורפט, או בקיצור SLS, נמצא בכל מוצר שיש לכם על המדף באמבטיה. אוקיי, למה? למה? למה להשתמש בחומרים האלה? כי הם זולים? אז לא, אז זה לא הפתרון שלנו, ויש פה משחת שיניים, סבון גוף, שמפו וקונדישנר שהם אורגניים, מבוססים על חמצ'יה ותורמוס כחול מתוק וכל מיני צמחים ודברים מגניבים. ולוסים זה בעצם מותג קוסמטיקה וטיפוח אור, שהרעיון מאחוריו זה כשהמדע פוגש את הטבע. יש הרבה מאוד מוצרים שנותנים תוצאה, אבל הם כימיקלים שעושים אותנו למעשה חולים, אוקיי? זה ממש, לא רוצה להיכנס אתכם ולהשחיר לכם את הערב, אנחנו עוד מעט מסיימים. אבל זה חומרים שהם לא בריאים לגוף שלנו, הם עושים את האור אולי יפה, לא תמיד לאורך זמן, אבל
זה קוסמטיקה בלבד. כאן בעצם המדע פוגש את הטבע, כשהטבע יש בו חומרים נהדרים ובריאים, אבל הם לא תמיד נותנים את התוצאה שנשים רוצות. כאן יש גם את התוצאה, וזה גם עם חותמת, שהכל נקי ובטוח לשימוש ב-100% לבני אדם, ולא נוסע על חיות, וזה אקולוגי, והם באמת לקחו את זה לאקסטרים, וזה מותג קוסמטיקה שהוא באמת באמת מיוחד, מי שמבינה עניין בתחום הזה, או מבין עניין, שווה קצת לחקור את העומק של כל הדברים האלה. כל תחום עניין, כל תחום שאתם מבינים בו, אם אתם מבינים קצת בתזונה או בתוספי תזונה, בתחום התיירות, אם אתם מבינים בירידה במשקל, או אם יש לכם איזשהו משהו כבר שמדבר אליכם ואתם מחוברים לתחום, אז יש לכם פה משהו מיוחד, חבר'ה. זה לא סתם עוד מוצר, זה לא סתם עוד סינון מים, עוד סינון אוויר, עוד דיאטה, עוד שם בשוק. זה לא סופר מיוחד, סופר בריא ואיכותי, זה לא בארץ. אוקיי, ראוי לציין במעמד הזה שיש להם תקנים פסיכיים, איכויות פסיכיים, רמות של ייצור, שממש לא סטנדרט, ממש. אוקיי, בואו נתקדם. לא, בסדר, אני הייתי חייב רק לציין את זה, כי אני יודע שזה אנדרסטייטמנט, וזה במאוד בלשון המעטה, אבל חשוב להרים. אז היום במאה ה-21, חבר'ה, רשתות חברתיות, דרופשיפינג, אוברנייט שיפינג, אפילייט מרקטינג, וכמובן, שיווק מפה לאוזן, אוקיי? פשוט ככה אנחנו קונים, או בוחרים יותר נכון, את רוב המוצרים, השירותים שלנו. אם אני צריך בייביסיטר, קוסמטיקאית, מחשב חדש, מוסך לרכב, מסעדה טובה ליום הנישואין, לא משנה מה, אני מתייעץ, אם אין לי מי להתייעץ, אני בודק אולי טוקבקים או המלצות. למה? כי אנחנו מאמינים לאנשים, אנחנו כבר לא מאמינים לפרסומות. עכשיו, חשוב שתבינו, לפי מחקרים, 92% מהמוצרים או השירותים שאתם בסוף יוצא שאתם משלמים עליהם, זה או מוצרים שאתם כבר אוהבים, מותג שאתם בחרתם ואתם קונים אותו over and over again, ואם תקחו עד אחורה, עד הפעם הראשונה שקניתם אותו, 92%, זה שיווק מפה לאוזן, מישהו המליץ לכם על המוצר הזה, סיפר לכם, שיתף איתכם איזה חוויית מוצר, אמר לכם איזה סוג, אני עכשיו בודק איזה לפטופ לקנות, אני מתייעץ עם DC, כי הוא הייטקיסט, אז חשוב מאוד להבין שהרבה מאוד מהלקוחות שלנו בקצה זה שיווק מפה לאוזן, אממה, זה שיווק מפה לאוזן עם זרז, אוקיי? עכשיו בואו נתקדם, אז קודם כל זה לקוחות והמלצות, שתיים זה בעלי עסק, כשאני עובד עם המותגים האלה של אריקס, יש לי בעצם את הזכות, ללכת לדוגמה למספרה או למישהו בתעשיית היופי, גפות, קוסמטיקאית, אלה שעושות שחריסים וכל מה שקשור ליופי, ולהראות להם את המותג קוסמטיקה הזה, אם הם נדלקים ומתחילים למכור אותו בתוך העסקים שלהם, או יותר נכון, כשהם נדלקים ומתחילים למכור את המוצרים האלה בתוך העסק שלהם, אז בעסק שלי אני עושה מזה אחוזים. זה הקטע בשיווק אשתי, זה למנף את היכולות שלי עם צוות שלם של אנשים, ויש הרבה אנשים שעושים קצת פעילות, אבל כשזה הופך להיות הרבה אנשים, זה הופך להיות הרבה פעילות, אוקיי? אז אחד זה בעלי מקצוע בתחום של תזונה, ספורט, תיירות, כל העסקים בערך שמסביבנו היום יכולים לעבוד איתנו, ושלוש זה מובילי דעה, בין אם זה אנשים שיש להם עמוד אינסטגרם או קבוצת פייסבוק, או הם נטורופט שאנשים מאזינים לו, מקשיבים לו באיזושהי צורה. עכשיו חבר'ה, אני לא נטורופט, לא קוסמטיקאית, לא יודע שיווק אינטרנטי ואין עוקבים. אוקיי? אבל סיפרתי לכמה אנשים, שסיפרו לכמה אנשים, ואני ואשתי עושים את זה נכון להיום בערך 6 שנים. 6 שנים יש שם עשרות אלפי לקוחות, שלא מזמינים מיאיר ואריאלה, הם מזמינים ישירות מהחברה, החברה שולחת המוצר, גובת הכסף, אבל יש אלפי זכיינים, רשת של באזור 1,000 אנשים בישראל, ועוד מאות אנשים מחוץ לישראל, שמפה לאוזן ואונליין ודרך עסקים, מוכרים מוצרים של אריק, ואז כל הסך הכולל הזה, אנחנו מקבלים אחוזים, ובפלטפורמה שלכם, עבורכם, עבורך, עבורך, עזבו רגע מה אני, אני ואתם זה בדיוק אותו דבר, עם אותו חוזה, עם אותם תנאים, עם אותו התגמול, והאינטרס שלי זה לעזור לכם עכשיו לבוא ולעזור לכם לבנות רשת, אוקיי? לבנות רשת שבנויה מלקוחות, מהמלצות, מבעלי מקצוע,
ממובילי דעה ויזמים ובעלי עסקים. כמוכם, אוקיי, אולי כמוכם, פתוח כמוני, כי אני מאוד רציתי להיות עצמאי, פשוט לא היה לי את האופציה לפתוח משרד לראיית חשבון ענק, או מסעדת דיקסי, או כאילו איזה עסק החלתי לפתוח, לא היה לי כסף, לא היה לי ניסיון, לא היה לי מודעות כלל למה זה עסק. וכשכל המחזור הזה שדיברתי עליו מצטבר, חבר'ה, וזה הופך להיות הרבה כסף, כמובן אחרי תקופה שבונים את זה, זה הופך להיות הרבה כסף, כבר בהתחלה מרוויחים קצת כסף, מאות דולרים בשבוע, אפשר להרוויח כבר מהשבוע הראשון. אבל בשביל שיהיה כאן יציבות, והכנסה פסיבית, ובאמת עסק אמיתי, כי חבר'ה, אין עסק בלי לקוחות, אין עסק אמיתי, שיש לכם רעיון לאיזשהו עסק שאין לו לקוחות, אין דבר כזה, אוקיי? זה צריך להיות מבוסס על לקוחות, וזה צריך להיות מבוסס על מוצרים ופתרונות ושירותים אמיתיים, שאנשים באמת אוהבים. לקוח או לקוחה שרוצה עכשיו שמפו קונדישינר, רק את זה, כי זה עושה לה את הטלטלים, וואו, אוקיי? או אנשים ששינו את התזונה שלהם, או אנשים שרוצים אנרגיה ופוקוס, רוצים להיות מרוכזים יותר, בסדר? כאלה אנשים. אוקיי, בואו נתקדם, רק בשביל לסבר לכם את האוזן, סתם בשביל שתבינו שבאמת יש כאן הרבה מאוד כסף על השולחן למי שבא לעבוד וללמוד. זה כי היזמים בחברה שלנו בארבע שנים האחרונות הרוויחו מעל 100 מיליון דולר. אני יכול להגיד לכם שאני באופן אישי, זה כבר מצטבר ומצטבר ומצטבר, כך שאני ואשתי ממש מרוויחים איפשהו באזור בין 150 ל-200 אלף דולר בשנה, שעבורנו חבר'ה זה, כאילו אין לנו תארים, אני אין לי בגרות מלאה, אני הייתי צריך ללכת להשלים אחרי הצבא ולא סיימתי להשלים אותם אפילו, אשתי סטודנטית שהפסיקה באמצע התואר לצילום, אנחנו לא אנשי עסקים, לא באנו מכסף, אבל עם היכולת למנף את עצמנו עם אנשים אחרים, ודרך אגב, העסק הזה הוא בית ספר לעסקים מספר אחד בעולם, כי כאן אנחנו לומדים את כל המיומנויות שלא לימדו אותנו לצערנו בבית ספר, ב-12 שנים שהיה להם ללמד אותנו, כמו זמן, ניהול כסף, מה זה עסק, מה זה מע"מ, מה זה עוסק מורשה, מה זה חברה, איך אני מתקשר יותר טוב, תקשורת בין אישית, נושאים של התפתחות אישית, לקחת את עצמי ולעבוד על עצמי, אוקיי? אתם תזכו כאן לעבוד על עצמכם, וכל יום להביא את 100% שלכם לקצת יותר, כי באמת יש פה ווין ווין אמי. אנחנו רצים קדימה. שני הבדלים עיקריים שראינו באריקס היה אחד החוזה, וכאן אתם רואים את מגילת זכויות המפיצים, The Arix Bill of Rights, שזה בעצם כל ההבדלים בחוזה, בין שיווק רשתי למה שיש שם בשוק, לבין מה שאריקס מקנה בחוזה המשפטי שיש לנו מול החברה. אז Arix Bill of Rights זה פשוט כתוב בשפה עממית, לעומת החוזה שכתוב בשפה משפטית, אבל חבר'ה לא יכולים לקחת לנו את העסק שלנו, לא יכולים לסגור לנו אותו, לא יכולים לשנות לנו את הגמול באמצע היום, או באמצע השנה, או באיזשהו מועד של זמן. לא יכולים לקחת את העסק שלנו ולהגיד להם, שומעים, אנחנו משנים שיטת שיווק, מכניסים אתכם לסופר פארם, ביי ביי ולפטר אותנו, כמו שעשו במקומות אחרים. החוזה, בצורה מובהקת, הכי טוב בתעשייה. והדבר השני היה תוכנית התגמול. תוכנית התגמול, שפשוט משלמת, בזמנו אנחנו בודקים את התוכניות תגמול האלה, לא כשאומרים לנו ארבע, אלא לא בצורה היפותטית. היה לנו עסק אמיתי, הרווחנו, לקחנו שבוע שהרווחנו 4,500 דולר בשבוע, ופשוט הלבשנו את אותו נפח מחירות על תוכניות תגמול אחרות, כדי לראות מה זה פולט לנו בקצה, כמה היו משלמים לנו. ואריקס פשוט שילמה לנו כמעט 10,000 דולר, 9,600 דולר חברים, במקום 4,500. אני לא יודע אם אתם מבינים מה זה אומר, אבל זה מאוד מתסכל בהתחלה לשמוע את הנתון הזה, ואחרי זה זה פשוט להבין שיש כאן באמת משהו מיוחד, והתגמול כאן עובד בצורה מאוד מאוזנת ומהממת. אוקיי, אנחנו רצים קדימה. אתם יכולים לראות פה קצת נתונים על תוכניות תגמול של כל מיני חברות בתחום הזה, אתם יכולים לראות כמה אחוזים הם משלמים, אבל נראה לי מיצינו את העניין של תגמול, אפשר לרוץ קדימה. אני רוצה להגיע לחלק של איפה אני יכול להשתלב בתוך הפעילות. אוקיי, אז כאן זה דוח גילוי הכנסות של החברה. יש פה 100% שקיפות כזכיינים
כמה אנחנו מרוויחים, כמה אחוז מהזכיינים זה, כמה שבועות לקח בממוצע להגיע לכל מדרגת הכנסה, מי מהם הם יוצר נציגים במשרה חלקית, ומי זה כבר נציגים שעובדים באמת פול טיים, ועשו מזה הפרנסה העיקרית שלהם, ואתם יכולים לראות ש... זה הכנסות שנראות מאוד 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 גבוהות, ואני חייב להגיד לכם חברים, שזה פשוט כשאנחנו משווים את עצמנו למשכורות שאיזה בוס היה מוכן לקנות את הזמן שלנו, אז הסכומים כאן פשוט נראים אסטרונומיים. אבל חשוב מאוד לזכור שאין לנו פה תקרת זכוכית, אנחנו לא מוגבלים במקום, לא מוגבלים בזמן, לא מוגבלים בכמות, אנחנו לא מוגבלים בשום דבר. רגע אמרתי לכם קצת על המספרים שלי, אני דרך אגב לא נוטה לעשות את זה בדרך כלל, אבל רק בשביל לשים איזושהי פרופורציה שם, באמת יש פה פתרון אמיתי, בשביל אנשים שמוכנים ללמוד, מוכנים לעבוד, ומוכנים, כשמקבלים החלטה לעשות משהו, להתמיד, ופשוט, אתם יודעים, להיות נחושים, לעשות את השעה, שעתיים ביום, שלוש, ארבע, חמש פעמים בשבוע, כמה שאפשר, ומתוך זה איכשהו, בזמן הפנוי שלנו, לבנות עסק מהבית, עד שהוא משלם לי יותר ממה שאני רגיל להרוויח מהמשכורת שלי. ואז החלום שלי שהגשמתי באהבה וב... אתם יודעים, זה היה כמו להשתחרר מהצבא, זה פשוט לפטר את כל הבוסים שהיו לי בזמנו, כי אני בניתי את זה שנתיים, מהצד, כשכיר, למדתי, עבדתי, בניתי, וכשזה הגיע ל-16,000 שקל בחודש, פיתרתי את שני הבוסים, כי אני עבדתי בשתי עבוד. אוקיי, אנחנו רצים קדימה, בואו נרוץ, עברתי על הכל, מבחינת טיימינג חבר'ה, אני יכול להגיד לכם שהשקנו את החברה יולי האחרון בבורסה, מ-35 שווקים צמחנו למעל 70 שווקים שפתוחים נכון להיום מסביב לעולם, צמחנו באיזה 10 עד 15 מותגים נוספים שעוד לא ראיתם כאן בכלל על השקופיות, משקעות אנרגיה שמבוססים על עצות, פרוביוטיקה, כל מיני דברים חדשים לחלוטין שעוד לא הצגנו בפניכם, ואתם מגיעים אלינו לפני השקות של כל המותגים האלה וכל המוצרים האלה למותגים קיימים, אוקיי? זה חשוב מאוד לדעת, כי אתם יודעים, בנדלן זה הכל לוקיישן, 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 בעסקים זה הכל טיימינג, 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 בסדר? בואו נתקדם. אוקיי, זה בדרך כלל הדברים שמביאים אנשים לעלות על השידור הזה ולקבל החלטה, כן, לקבל מידע ולהצטרף, להתחיל לעבוד ולבנות עסק עצמאי באריקס. אם הם רוצים יותר כסף, יותר רציבות כלכלית, עסק מהבית, איכות חיים, חיסכון, חופש, זמן פנוי, זה הדברים שדיברו אלינו, האנשים שבצוות, שבנו את המצגת, אמרנו, אוקיי, מה רצינו, מה חיפשנו, מה זה הקנה לנו? הנה הרשימה הכי מזוקקת שיכלנו להביא לכם, בלי להתחיל לכתוב כפולות, ואנחנו רוצים קדימה. אוקיי, אז קצת להבין, אוקיי, מה שהסברתי מקודם, יש לכם פה, למי שלא הבין מה התפקיד שלנו בכוח, זה החלק של השיווק, זה למצוא לקוחות, לבנות את הצוות שמוצא לקוחות בעצמו, ולחבר אותם לתוך מערך תמיכה, ואני יכול להגיד לכם שאם אתם פותחים מקדונלדס, אתם לא צריכים ניסיון במסעדנות, ואם אתם פותחים איתנו עסק באריקס, אתם לא צריכים שום ניסיון בכלום, כי יש פה שיטת עבודה, ליווי, תמיכה, אימונים, תרגולים. המפגשים והחברה והקהילתי קצת ירד לאחרונה בגלל קורונה. אני חייב להגיד לכם שיש פה קהילה מדהימה של אנשים, מאמנים, יועצים, אנשים שהם באמת אנשים מהממים. אני לא רוצה להתחיל להגיד מקצועות, כי אז בטוח אני אשאיר משהו בחוץ. אבל חשוב לזכור שהכל, הכל, הכל, אתם עוברים ליווי מאלף עד תף, ממש עם סיסטם לבנייה מלא לעבודה מהבית. בואי נתקדם, נראה לי שעל זה עברתי מקודם וזה די סגר את זה, מי שלא יכול לצפות בחלק השני. עכשיו, מה בעצם החברה נותנת? החברה בעצם הולכת, עושה מחקר ופיתוח, מפתחת המותג, בונת האתרים, מזכירת המשרדים, מחסנים, עושה את השירות לקוחות, כל הצד הקונבנציונלי של עסק שאני באופן אישי הייתי מתעסק על הפרצוף דרך אגב. אני רואה דברים שהם
הם פשוט מזעזעים. אני, ברוך השם, מצאתי תחום שהוא מאוד צלחני, והעלות של פתיחת העסק הוא סופר קטן ברמת האלפי שקלים, אבל חבר'ה, אנשים שפותחים עסק והעסק לא צולח, ויש מספרים אכזרים שמעל 80% לא שורדים את השנתיים הראשונות, מדובר פה בחובות ענקיים, בהרבה מאוד כסף. כאן החברה לוקחת את כל הסיכון, החברה לוקחת את כל הפיתוח, אין לנו הוצאה של פטנט, אנחנו לא בונים אתר, אנחנו לא לוקחים משרד, אנחנו לא פותחים חנות, אין לנו משכורות לעובדים. כל, הכל, הכל החברה עושה עבורנו. מה אנחנו עושים? מוצאים לקוחות ומוצאים אנשים שהם, בין אם זה אנשי מקצוע, יזמים, אינטרנט, לא משנה מה, רוצים גם להרוויח כסף עם המותגים האלה של אריקס על אותה פלטפורמה ועם אותו חוזה כמו. עכשיו, כשאני פותח את העסק, אני בעצם, אחד, נרשם לחברה, שתיים, אני קונה ערכת מוצרים, כדי להכיר את המוצרים, להשתמש במוצרים, להתחיל לעבוד עם המוצרים האלה, וקובע את פגישת האסטרטגיה הראשונה שלי, עם מישהו שיודע, כמובן, הכל היום בווידאו, חברים, יש לנו את כל הדרכות כבר מצולמות, אנחנו עכשיו מתחילים, דרך אגב, לעבוד עם מערכת, שהיא פשוט, הקאטינג אדג', החוד החנית של מערכת לעבודה מהבית, סופר פשוט, בעברית מלאה, עם סיסטם מושלם, אנחנו פשוט בעננים. וכשאני פותח את העסק, אני רוצה אחד להירשם, הרישום עולה $30, ולמעשה 100 שקל, אני מקבל משרד וירטואלי, שנותן לי מעקב אחרי כל העסק, המחירות בארץ, בעולם, מי קונה, מי בונה, מי עובד, מה הזמנות וכולי. מעבר לזה, אני מקבל אתר חנות לכל אחד מהמותגים האלה שהצגנו בפניכם, ומעבר לזה, אני קונה ערכה של מוצרים, שזה בעצם השווי של המוצרים שיש בתוך הערכות. יש לנו קטנה, בינונית גדולה, מהגדולה לקטנה, אנחנו הגדולה ביותר, שהיא המומלצת ביותר, עם אקסטרות ותוכנית התגמול, עם אקסטרות על תוכנית התגמול, עם יותר מוצרים, בערך פי 5 מהערכה הקטנה, למרות שהיא עולה בערך פי 3, והערכה הגדולה ביותר עולה 10,500 שקלים, אנחנו מקבלים כמה מכל המוצרים המובילים בשוק, אנחנו מקבלים מוצרים להתנסות אישית, כמובן שיהיה לנו בקבוק להסתובב איתו ולשתות מים טהורים, אוקיי, אנחנו כן הופכים להיות תוצר של המוצר, וחבר'ה, מי שמשתמש במוצרים האלה, באופן טבעי נעים לו לקוחות. זה מה שאנחנו, דרך אגב, סוד ההצלחה שלנו. זה באמת שהמוצרים עובדים ונותנים תוצאות. אז הערכה הגדולה זה 10,500 שקלים, הערכה הבינונית 7,800 שקלים, והערכה הקטנה 3,600 שקלים. אתם יכולים לראות מתחת לזה יש לנו 20%, 25% או 30%. זה הצורה שזה, אחת הצורות יותר נכון. זאת אחת הצורות שזה משפיע על תוכנית התגמול באחד הבונוסים. זה לדוגמה משפיע על הבונוס. אז חברים, אם אתם יכולים להרשות לעצמכם, מומלץ בחום להתחיל כמוני על הערכה הגדולה ביותר, ואם הכיס לא מאפשר לכם, וזה משהו שאתם אומרים לי, כן, אני אמכור את הרכב שלי ואני אעשה את זה, אז לא, זה לא הכיוון, אלא להתחיל עם הערכה הבינונית או הקטנה, ולבנות את היעדים שלנו כבר בחודש הראשון, על ידי מחירה ללקוחות, יחד איתנו, לנוע במדרגות כניסה האלה, פשוט במקום לקנות את המוצרים האלה, מלמצוא לקוחות שלהם. מעבר לזה, חשוב מאוד להגיד, אמרתי דברים שגרמו לנו להסתכל על אריקס. חברים, בחברות שיווק רשתי אחרות, יש יעדים בלתי נתפסים בשביל להגיע לעומק הארגון. הם אומרים לך, אתה רוצה להיות מתוגמל על דור שלישי, מה שנקרא בתוכנית הגמול. נגיד, אם אני סיפרתי למישהו, והוא סיפר למישהו, והוא סיפר למישהו, יש שם שלושה דורות, אז אין בעיה, רק תמכור $3,000 בחודש, ותוודא שיש לך ארבעה אנשים שהם מוכרים בעצמם $3,000 בחודש. עכשיו, חברים, זה מאוד קשה להגיד, לעשות את מה שאני הרגע אמרתי ככה במשפט מאוד בפשטות, זה יעדים מטורפים. היעד באריקס הוא שימכר, או שאני אקנה, או שהלקוחות שלי יקנו, 100 נקודות בחודש, ש100 נקודות עולה בדרך כלל באזור ה... בין 150 ל-250 דולר, לצורך העניין מעל $178, אוקיי? $178, וחברים, אם העסק שלכם לא מוכר $178 בחודש, זה הגיוני בעיניי שאתם לא מתוגמלים, אבל היעד פה הוא משהו שהוא בר ביצוע,
בין אם אתם בני 14, 41, 98, יש לכם אינטרנט או אין לכם אינטרנט, אם אתם גרים בעיר, בכפר, אישה, גבר, אם יש לכם, חבר'ה, אין פה שום דבר שמונע מאף בן אדם להתחיל ולהצליח בעסק הזה, כי העסק הזה לא מושתת על המיומנויות ועל היכולות שלכם. יש פה צוות, יש פה שיטת עבודה, יש פה חברה ענקית מצוינת, שעושה מוצרים מצוינים, ואתם נכנסים כאן בתוך המשוואה, בתור מישהו שאמור לרצות, לייצר עוד הכנסה מהבית, אולי הוא רוצה משהו אחר, הוא רוצה משהו שהוא לא יכול להשיג, אולי את רוצה ארון יותר גדול, אולי אתה רוצה טרקטורון, אולי זה חוגים לילדים, אני לא יודע מה זה עבורכם, עבורי זה היה פשוט חופש, פשוט החופש לבחור מתי אני קם, איפה אני גר, איפה אני עובד, עם מי אני עובד, והדרך שלי להיות עצמאי התחילה באלה הסכומים שאתם רואים. לעומת חברים שלי שהלכו להיות עצמאים, מדובר במאות אלפי שקלים אם לא מיליוני שקלים, וכאן באמת הסיכון הוא הכי נמוך בתחום של עסקים, כפי שרוברט קיוסקי דרך אגב אמר ממש וציין בסרטון שראים. אוקיי, אנחנו מתקדמים. כמובן, יש עוד דברים שאתם מקבלים בפנים בתוך כל הערכות האלה. האינטרס של אריקס והאינטרס שלי והאינטרס של מי שהזמין אתכם לשיחה, זה לא שתקנו. אנחנו לא פה בשביל לסגור אתכם, אתם לא הלקוחות שלנו. הערב המפגש הזה הוא מפגש עסקי, המהות שלו זה לחפש שותפים, וכמו שלא הייתי פותח פלאפל, וגם אתם לא הייתם פותחים פלאפל, עם מישהו שלא רוצה פלאפל. לא, אני לא בעניין של לפתוח עסק של פלאפל. לא הייתי משכנע אותך. אותו דבר כאן. אוקיי? ומי שיזמין אתכם, ואני והחברה עצמה, חברת אריקס, מחויבים להצלחה שלכם. האינטרס שלנו זה שתצליחו, תבנו כאן עסק, תלמדו איך לשווק מוצרים, תלמדו איך למתג את עצמכם, תלמדו איך להגיע לאנשים נוספים שרוצים להרוויח בעצמם, יחד, עם אותה פלטפורמה, אותו חוזה, אותה הזדמנות, כפי שאתם בעצמכם עושים, שכאן נכנס אינטגריטי אדיר, ואני מאוד אוהב את זה. כמובן, אם זה בשבילכם אז אחלה, ואם זה לא בשבילכם, אז אנחנו מאוד מוכרים את הזמן שהשקעתם, ואנחנו יכולים להתקדם הלאה. יש לנו איזו שקופית כזאת בסוף. אוקיי, אז תגידו לנו אתם 1, 2 או 3, 1, אהבתי, תרשום אותי, בוא נקבע פגישת עבודה ונתחיל לעבוד. במקרה הזה אנחנו נבנה לכם את האסטרטגיה, זה פגישה של בין שעה לשעתיים, שבה אנחנו מכירים אתכם לראות במה אתם עובדים, איפה אתם גרים, מה אתם רוצים לעשות על פי הסיסטם שלנו, ואז אנחנו חוברים לוזים, שזה אומר קובעים מתי אנחנו עובדים ביחד, ואנחנו חונכים אתכם במשך חודשים, יותר נכון שנים, אבל אני מעדיף להגיד חודשים, אנחנו עובדים אתכם צמוד, ובאמת יש פה צוות אדיר של אנשים אדירים. שתיים, מעניין אותי, אבל יש לי שאלות. מעניין אותי, אני רוצה להבין כך וכך, מעניין אותי, אני רוצה עוד מידע על המוצרים, ואז תגידו לנו מידע, על מה תרצו לקבל, ונעביר לכם את המידע הממוקד על זה. שלוש, אהבתי את הרעיון של המוצר כך וכך, אני רוצה להיות לקוח, אני רוצה להזמין מוצר, אני רוצה אולי להתחיל בלנסות את המוצר, גם כאלה אני מכיר לא מעט. וארבע, לא מעניין אותי, תודה שחשבתם עליי, ואני אשמח להפנות אליכם אנשים, במידה ואתם חושבים על מישהו שזה ממש יכול להתאים לו, אוקיי, תודה רבה לכם על ההקשבה, אני מאחל לכם המון הצלחה בתקופה מאתגרת, מטריפה, מיוחדת, ולמעשה בלתי רגילה ברמה של ההיסטוריה המתועדת של המין האנושי, וחברים, משבר, כסף לא נעלם, כסף מחליף ידיים, אוקיי? תוודאו שאתם נמצאים במקום שצומח מהמשבר הזה, אוקיי? שיהיה המון בהצלחה לכולם, מאמין בכולכם, ומקווה לפגוש אתכם במפגשים הבאים.